מסכת כתובות דף נון ב', אנחנו מתחילים עם המסייעתא דשמיא בדף נון א' עמוד ב', שתי שורות האחרונות. ראינו בציטוט במשנה, ובכהנת האדרינך למדינתך. בעצם אחד מתנאי כתובה שראינו במשנה, שהוא אומר לה ככה, אם תשתבי, אז אם הוא ישראל, אז הוא אמר לו, אני מחזור אותך הביתה. למה? שישראלית, בת ישראל שנאנסה, אז מותר לבעלה. אבל אם הוא כהנת, עד שאני אחזיר אותך למדינתך, למה? כי אשת כהן שנאנסה, אז היא אסורה לבעלה. אומרת הגמרא, אומר רבי, אלמנה לכהן גדול חייב לפדותה. שאני קורא בה ובכהנת אדרינך למדינתך. אומר רבי ככה, מה קורה אם כהן גדול נשא אלמנה? עשה איסור. מה אם כהן גדול אסורה? ואנחנו יודעים שאם הוא נשא אלמנה, אז גמרא לקמא מדף קוף עמוד ב' אומרת שמגיע לאלמנה הזאת כתובה. אגב, אלמנה לכהן גדול, ממזר ונתינה לישראל, כל אלה מקבלות כתובה. אבל איזה כתובה מקבלות? מקבלת כל דבר שהוא תנאי בדין לאפוקה, למיזל ולאפוקה, כמה לה להוציא אותה. אבל רפואתה, המזונותה, הוא לא מקבלת. למה? כי זה משאיר אותה במקום. זה בעצם הנקודה הזאת. אז עכשיו ככה. אנחנו יודעים שהכהן כותב בכתובה שאני אחזיר אותך, זאת אומרת, אם תשתבי, אני אחזיר אותך למדינתך. למה? כי ממה נפשך היא אסורה, היא בגלל שהיא שבויה, היא אסורה עליו. עכשיו, גם אם הוא לקח אלמנה לכהן גדול, אלמנה, שאסורה עליו, אז גם כאן הוא חייב לבדות אותה, למה? חלק מהתנאי כתובה, מה כתוב? אדרינך למדינתך. אז זה בסדר גמור. אז נכון שהיא לא נאסרה מחמת השבייה הזאת, אלה כבר אסורה עליו מלפני כן. אבל יש כאן את המושג, הוא לא מחזיר אותה אליו, לכן נתן לך למדינתך. ממשיכה לה הגמרא ואומרת בדף נ"ב עמוד א' למטה, ממזרת ונתינה לישראל אני חייב לפדותה, שאני קורא בה ואתווינך ללאינטו. אבל מה קורה עם ישראל לקח ממזרת ונתינה? עכשיו במקרה כזה שנשבט הוא לא חייב לפדות אותה, למה? מכיוון שהתנאי כתובה של ישראל, אז הוא אומר אני מחזיר אותך לאשתי, כאן הוא לא יכול להחזיר אותה לאשתי, למה? כי היא ממזרת. אז אם כן במקרה כזה הוא לא חייב, הוא לא חייב לפדות אותה. אומרת הגמרא, רבא אמר כל שאיסור שביעה גורם לה חייב לבדותה, אסור דבר אחר גורם לה, אין לו חייב לבדותה. אומר רבא, לא, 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 רבותיי. ודאי שאין מחלוקת בין רבא לבין אביי לגבי ממזר נתינה לישראל, כי זה ודאי שאם הוא ממילא הוא לא יכול לקחת אותו בחזרה לאישה, אלא המחלוקת שלהם לגבי אלמנה לכהן גדול. עלי בדי שיטת רבא, מכיוון שזה תופס את הכנאי, זה מתאים לתנאי בדין בדיוק. למה? שאני יחזיר אותה למדינתך. גם כאן, תחזיר אותה למדינתך, לא משנה שנסרה עליו לפני שהייתה שבויה. אומר רבא, לא, לא, לא. כל מה שאנחנו אומרים בשבויה בישראל, אומר רבא, לא. כל מה שאנחנו אומרים לגבי שבויה בישראל, אז גם לגבי שבויה בכהן. ועוד מכיוון שכאן זה לא מחמת השבייה היא נאסרה עליו, אלא מחמת דבר אחר, אז במקרה כזה, הוא לא חייב לבדות אותה. אומרת הגמרא לאמא קטנה, נגיד שמחלוקת רבא ואביי, זה מחלוקת תנאים. עכשיו בעצם מה המחלוקת רבא ואביי בנקודה הזאת? לגבי אלמנה לכהן גדול, מכיוון שהוא ממלא, שממלא שבויה, הוא אומר לה אדריך למדינתך, אז אני בדי שיטת אביי אדריך למדינתך, אז גם כאן הוא אדריך מחזיר אותה למדינתה, לכן הוא חייב לבדוד אותה, אף פי שלא נעשרה מחלונה שבויה, ואני בדי שיטת רבא זה רק מעמד שבויה. אומרת הגמרא לאמא קטנה, היא כתוב, המדירת אשתו ונשבט. מה הדין? בן אדם מדיר את אשתו. עכשיו, מדיר את אשתו, והיא נשבט. עכשיו, אחרי שהוא הדיר אותה ונשבט, היא אסורה עליו. אז הוא פודה אותה בשביל מה? הוא פודה אותה רק כדי לקחת אותה הביתה, כי הוא הדיר אותה שהיא אסורה עליו. אומרת, רב לזר אומר פודה ונותן הכתובתה. אני בן רב לזר גם פודה וגם נותן הכתובתה. רבי שואה אומר, נותן הכתובתה ולא פודה. אני בן רבי שואה לא פודה. עכשיו, לגבי כתובה או לא כתובה, נראה לכמן, בעזרת השם, מה נפקה, מה העניין. אבל כאן רבי לזר אומר שפודה, ואני בן רבי שואה, רבי שואה אמר, אינו פודה. והגמרא אומרת, אמר רבי נתן, שאלתי את צומחוס, שאמר רבי שואה נותן הכתובתה ואינו פודה, כשהיא דירה ולבסוף נשבט, או בנשבט ולבסוף דירה. בא רבי נתן ושאל את צומחוס, אומר, רגע, אני בדי שיטת רבי יהודה שאומר שהוא לא פודה אותה. מתי הוא לא פודה אותה? שאם קודם כל הוא הדיר אותה ואחר כך היא נשבט, או אפילו אם הוא נשבט ואחר כך הדיר אותה, גם הוא לא פודה אותה. אומר לו, אומר לו, ואמר לי, לא שמעתי, אני לא שמעתי דבר כזה. אבל נראים דברים שהיא דירה ולבסוף נשבט. דיה אמרת נשבט ולבסוף דירה, אתה יודע, הרומה. אומרת הגמרא, נראים הדברים, תקשיב. זה ברור שהוא קודם כל הדיר אותה ואחר כך נשבט, לכן הוא לא פודה אותה. אבל תאר לך שאם היא קודם כל נשבט ואחר כך הוא הדיר אותה, אז הוא יבוא לה להרים. אם הוא, היא תשבה, ואז הוא יגיד לה,
אני מדיר אותך עכשיו, עכשיו את תקועה, אני לא חייב לדעות אותך. אז ככה מסתבר הדבר הזה. עכשיו, בעצם יוצא לנו שאני בדרב לזר זה פודה, ואני בדרב ישוע לא פודה. וכמובן, לפי שתיהם נותן כתובה, נכון? אומרת הגמרא, מיילה במדיר אשת כהן כמפליגה. מסביר הזה רשי. זה ודאי שחייב להגיד שמדובר כאן שמדיר אשת כהן. למה? במדיר אשת כהן. שאם תרצה להגיד לי באשת ישראל, אז... למה רב לזר אומר פודה? הרי אשת ישראל, אתה לא יכול להגיד, ואני אחזור אותך להיות לאשתי, איך אומר, והוא תבין איך ללינטו, אני אחזור אותך להיות לאשתי. אלא ודאי מדובר כאן לגבי אשת כהן, שמילא הוא כבר לא יכול לחזור אותה להיות אשתו, נכון? ואז מילא זה בעצם המחלוקת שלהם. אומרת הגמרא, מילא במדיר אשת כהן כמפליגה, והבעיה ידע אמר רבי אליעזר, הבעיה שאמר שהוא חייב לבדות אלמנה לכהן גדול, שממילא אסורה עליו, אז הוא סובר כמו רב לזר, שגם כן אפילו שממילא אסורה עליו, גם לא מחמת השוויה, אז הוא חייב לבדות אותה. ורב ידע אמר רבי ישוע, ורב אמר רבי ישוע, מכיוון שזה לא מחמת שוויה, אז לכן, אז הוא לא חייב לבדות אותה. אומרת הגמרא לו, מי אמר לך זה המחלוקת שלהם? אחר במעסקים כל שנדרה איהי וקיים להו. מסביר הזה רשי הקודש ואומר, באמת אני יכול להגיד לך שרב לזר ורב ישוע בכלל חולקים מחלוקת אביי ורובה, והם יכולים לסבור גם כמו אביי וגם כמו רובה. רק מה? המחלוקת שלהם זה משהו אחר לגמרי. המחלוקת שלהם זה מה דין אם היא נדרה והוא קיים לה, אור. במקרה נדרה וקיים לה. רב לזר סבר, הוא נותן אצבע בין שיניה, ורב ישוע סבר, היא נצבעת בין שיניה. כוונה כזאת, עלי בדי רב לזר, הוא אומר, אתה יודע למה אתה צריך לבדוד אותה? אתה הכנסת את האצבע שלה בין תוך השיניים, כדי שהיא תנשך. מה הכוונה? היא נדרה, למה לא הפרת לה? זה אשמתך, תבדה אותה. עלי בדי רב ישוע, סליחה, היא נדרה, שתוכל אותה. היא נתה את זה בין שיניה. כאילו, מי כאן הגורם העיקרי? היא, שהיא נדרה את הנדר, או הוא, שהוא קיים את זה, או שהוא פשוט לא הפר את הנדר. אומרת הגמרא, אז עכשיו ככה, אז היא נתנה אצבע משיניה, כתובתה מעבידתה. שואלת הגמרא, אם עלי בדי רבי ישוע אתה אומר שהיא נתנה אצבע בין שיניה, והיא גרמה לזה לגמרי, למה צריך לתת לכתובה גם כן? הרי כתובה לא מגיעה לה. אומרת הגמרא, ותו, האמר רב נתן, ותו אמר רב נתן, שאלתי את סומכוס, שאמר רבי ישוע נותן לכתובתה ואינו פודק שהדירה לסוף נשבט, או שנשבט לבסוף הדירה, ואמר, לא שמעתי, והיא דנדרה, היא, מה לי הדירה ולבסוף נשבט, מה לי נשבט ולסוף הדירה? עוד שאלה אחת, הרי אני שאלתי את סומכוס, הוא אמר, רבי נתן, שאלתי את סומכוס, הוא אומר, רגע, מה הדין אם, האם זה דווקא כשנדרה, שנדר ולבסוף נשבט, או שנאמר שנשבט ולבסוף נדרה. אומר, לא, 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 אם אני אגיד שנשבט, וזה לא שמעתי כמו שהוא אמר, אבל הוא אומר, אם נאמר שנשבט ולבסוף נדרה, אתה להרום, יגיד, אתה יודע מה, עכשיו אני ידיר אותך. ואם אתה רוצה להגיד שמדובר שהיא נדירה, אז איזה אתי להרום יש את דבר כזה? הרי אם היא נודרת, זה לא הוא שנודרת זה. אומרת הגמרא, אלא לעולם דעד ראי. אלא חייבים להגיד לחזור בחזרה כמו שאנחנו אמרנו בהתחלה שהיא נדרה. והבעיה מתרצת תמה ורב מתרצת תמה. הכוונה היא כזאת, הבעיה ורב שתיהם סוברים כמו רב לזר וכמו רב ישוע. זאת אומרת, רב לזר ורב ישוע יכולים לסבור גם כמו הבעיה וגם כמו רבה, וכל אחד מתרצת תמה. הבעיה מתרצת תמה, על מנת כהן גדול כולם לא פליגת חייב לפדותה. הכוונה ודאי שהאמנה כהן גדול ודאי שחייב לבדותה. למה? מכיוון שהוא כתוב, אדרינך למדינתך, זה מה שכתוב בכתובה. ממזרת נתינה לישראל כולה מול פליגדי נוכל לבדותה. למה? כי הוא אומר, תחזיר אותה, אני מחזיר אותך בחזרה להיות אשתי, וכאן היא לא יכולה להיות אשתי. אומרת, אני הדרתי אותך. מדיר אשת כהן, עכשיו, מדיר אשת כהן, נמי כולה על מלו פליגה דחייב לבדותה, דיינו על מלה לכהן גדול. הכוונה היא כזאת. ועכשיו, אז כשדיברנו על מנה לכהן גדול וגושה וחזרה לצאת, נדבר שם דומה לגבי מדיר אשת כהן. לגבי בן אדם שמדיר אשת כהן, אז ודאי, הכוונה היא כזה, כהן שהדיר את אשתו, גם שהתנאי הראשון והדרינך למדינתך, ואפשר שזה יחול בשעת התנאי, ואפשר לו לקיימו בסופו חייב לבדותו, דיינו כמו אלמנה לכהן גדול. אשת כהן זה לאו דווקא. אז בן אדם שמדיר אשת כהן, אז זאת אומרת, לא רק זה אלמנה לכהן גדול, אלא כמו שאנחנו אמרנו מדיר אשת כהן, אז ודאי זה כמו אלמנה לכהן גדול, שעכשיו אני אסרת עליו. אם אני אסר עליו, אז הוא לא יכול לחזור אותה עליו הביתה. אומרת הגמרא, דיינו זה כמו אלמנה לכהן גדול, כי פליגי מדיר אשת ישראל. או, עכשיו מדברים כאן לגבי שבן אדם הדיר את אשת ישראל, לא לגבי מזרת נתינה. וזה בעצם המחלוקת של רב לזר ורב ישוע. רב לזר הזיר בתר מעיקרה, ורב ישוע הזיר בתר בסוף. הכוונה היא כזאת. רב לזר אומר בתר מעיקרה, רגע. זאתי האישה הזאתי, לפני בכלל שאתה התחתנת איתה, היא הייתה מותרת אליך? כן. אז עכשיו שהדרת אותה, זה לא שינה שום דבר. כי כמו שאנחנו אמרנו, מה הכוונה לגבי שהולך בתר מעיקרה? הכוונה היא כזאת. התנאי הראשון, והוא תבין איך לינטו, היה ראוי לחול. אבל בסופו אי אפשר לקיים את זה,
אז לכן רב לזר הלך בתל מיקור שהוא סובר, שמכיוון שבכתבים בתר ההתחלה שהוא יכול לקיים את זה, נכון שבסוף אתה לא יכול לקיים את זה, אבל בסוף כסוף מכיוון שבתחילת הנישואין, שכשכתבתי את השטר הזה, היא הייתה מותרת עליי, אז אם כן גם כאן אני חייב ללכת לבדות אותה. אומרת הגמרא בראשו הזה, בתר בסוף, בציאות, בזמן עכשיו שאני רוצה לבדות אותה, אני יכול לבדות, לקחת אותה בחזרה עליי הביתה? לא. או במתרץ את העמה, באותו עקרון. על מלא כהן גדול מזלם תל ישראל, כולם לא פליג ידינו חייב לבדותה, מכיוון זה לא נהיה מחמת שוויה. כי פליג במדיר בין אשת כהן בין אשת ישראל. הכוונה, הם חולקים גם במדיר, גם אשת כהן וגם אשת ישראל. רב אלעזר בזיל בתר מעיקרה, עלי בדר רב אלעזר הולך בתר מעיקור השמה, שמסתכלים עליו בזמן תנאי של הניסויים בהתחלה, ואז היא הייתה מותרת עליו. רבי שועה אזיל בתר בסוף, ורבי שועה הולך בתר הסוף, ובסוף, סוף כל סוף, עכשיו אני בא לבדות אותה, אני לא יכול להחזיר אותה בחזרה להיות אשתי. אמרת הגמרא, נשבט חייב לבדותה. תנו רבנן, נשבט בחיי בעלה, ואחר כך מת בעלה, יקיר בבעלה, יורשים חייבים לבדותה. לא יקיר בבעלה, אין יורשים חייבים לבדותה. הכוונה היא כזאת, אם היא נשבט בחיי בעלה, ובעלה ידע מזה, ואז הוא מת, אז הירושים חייבים לבדות אותה. לא ידע מזה ואז הוא מת, הירושים לא חייבים לבדות אותה. אומרת הגמרא, לוי סבר למייבד עובדה כהמתנית. לוי רצה לעשות עובדה כמו הברייתא הזאת. ואז מה הוא רצה לעשות? הוא רצה לעשות שאם לא יכיר בבעלה, לא חייב לבדותה, ואם יכיר בבעלה, חייב לבדותה. אומרת הגמרא, אמר לרב, אחי אמר חביבי, לא תיחתה כהמתנית. חביבי זה הכוונה רבי חייא, אין הלכה כמו הברייתא הזאת, אלא כי עד דתה נשבט לאחר מיתת בעלה, אין היתומים חייבים לבדותה. אלא כמו הברייתא הזאת. שאם נשבט לאחר מיתת בעלה, ודאי שאין אותו יכול לבדותה. ולא עוד, אלא אפילו נשבט בחיי בעלה, ואחר כמת בעלה, אין היתומים חייבים לבדותה. למה? שאין אני קורא בה, ותביא לך לינטו. מכיוון שהברייתא הזאת, זה הברייתא של רבי חייא, שאומר ככה, שכאן אני לא יכול להגיד, ואחזיר אותך לי, להיות אישה. למה? כי היא לא יכולה להיות לאשתו, ולכן במקרה כזה, גם אם היא נשבט בחיי בעלה, ובעלה הכיר בה, ואחר כך מת בעלה, לא חייב לבדות אותה. אומרת הגמרא, תנו רבנן נשבט, והיו מבקשים ממנו עד 10 בדמי הפעם ראשונה פודה, מכאן והלך רצה פודה, רצה אינו פודה. אני מסביר את זה רק על איבדי רשי, רשי אומר שאם איך קוראים לזה? שאם נשבט והיום מבקשים ממנו אפילו עד 10 בדמיה, פעם ראשונה צריך לבדות בכמה שיעלה, ופעם שנייה כבר לא חייב לבדות. אומר רשי דלא תקינו ברבנן על אחד פדיון. אומרת הגמרא, רבן שמעון בן גמליאל אומר, אין פודים את השבויים יותר על כדי דמיהם. אומר רבי שמעון, אי אפשר לבדות את השבויים יותר על כדי דמיהם, בדי תיקון העולם. למה? שלא יתרגלו לעלות את הדמים שלהם יותר מדי. כך אומר רשי הקודש. אומרת הגמרא, אליבד רבי שמעון בן גמליאל, משהו במכאן, אבא חדק דמם, פודים, אף אגב את פרגון יותר על כתובתה, זאת אומרת, דקדק מדברי רבי שמעון להגיד, לא פודים יותר על דמם, אבל אם דמיהן שווה אפילו יותר מהכתובה, כן צריך לבדות. ורמינו וראינו מקום אחר, נשבט, והיום בקשים מן עד 10 בכתובתה, פעם ראשונה פודה. מכאן ואנחנו רצה פודה, רצה אינו פודה, ואז על זה רבי שמעון בן גמליאל אומר, אם היה פרגונה כנגד כתובתה, פודה. ואם לאו אינו פודה, אז אם כן אתה רואה לי מכאן, שזה גם, זה כנגד כתובתה, ולא יחדה, כנגד כתובתה, ואפילו אם זה בכדי דמיה, אם זה יותר מכתובתה, לא צריך לבדות אותה. אומרת רבי שמעון בן גמליאל, תראי כולה היטלג. עלי בדי רבי שמעון בן גמליאל, הוא אומר, שיש לו שתי קולות, גם לא יותר על דמיהם, וגם לא יותר על כתובתה. זאת אומרת, הוא מקל עד הסוף. ראינו במשנה, לקטה חייב לרפואתה. זאת אומרת, אם אישה לקטה, חייב לרפואתה, ולא יכול להגיד לה, חייב לרפואתה. עכשיו אומרת, מעתנו רבנן, אלמנה נזון מנכסי יתומים מצחר רפואה, הרי כמזונות. זאת אומרת שאלמנה נזון מנכסי יתומים, ואז יצחר רפואה זה כמו מזונות, רק שנייה אחת, נראית המשנה, רגע, אז המשנה אומר, נכון, לקטח על רפואתה, אמר רגע איתה כתובתה, בסדר, אנחנו, אם הוא אמר רגע איתה כתובתה, תרפא את עצמה. אומרת הגמרא, תנו רבנן, אלמנה נזון מנכסי יתומים מצחר רפואה, הרי כמזונות. רבי שמעון בן גמליאל אומר, רפואה שיש לה קצבה נתרפאת מכתובתה. שאין לה קצבה, הרי כמזונות, הכוונה היא כזאת, מה זה מזונות? מזונות זה דבר שאין לו קצבה, לכן, אם זה רפואה שאין לה קצבה, שאתה לא יודע מתי מתחיל, מתי נגמר, אז במקרה כזה, אז זה כמו מזונות, אבל אם יש לזה קצבה, זה לא כמו מזונות, אז את זה הולכים, היא צריכה לשלם את זה על חשבונה מכתובתה. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, נשוא כזה דם בארץ ישראל, כרפואה שאין לה קצבה. למה? כי את שמה, הם היו מקיזים תדיר כל הזמן, אז זה כאילו כמו מזונות, כל שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, היו צריכים להקיז את הדם. אומרת הגמרא, כרבד הרב יוחנן, אבא לאיתת אבא, זאת אומרת, היה לו אשתו של אבא שלו, דאבה צריכה רפואה, כל יומה. אומרת הגמרא ככה, הם היו צריכים רפואה כל יום. עכשיו, מה היה כזה?
אומרת הגמרא, אתו לכבד רב יוחנן. אמר לו, איזו לכותל עמידי לרופא. אומר רב יוחנן, אין בעיה. לכו לרופא, תגידו לרופא הזה, בוא נקצוב לך. אתה רואה את המחלה שלה? כמה אתה רוצה לקחת, לטפל בעצוף החיים שלה. ואז זה יהיה דמים קצובים, ודמים קצובים זה לא כמו מזונות, לא כמו מזונות, שיתעשה את זה, כתובתה. אחרי כך אומרת הגמרא, אמר רב יוחנן, נשיא עצמו כרחי הדיינים. אחרי הדיינים מסביר הזה רש"י, זה בעצם בן אדם שאוהב אחד מבעלי הדין, אז הוא מתאים את הזכויות שלו לדיין. הכוונה אורך את הזכויות שלו, זה לא לעניין. אומרת הגמרא, מה יסבר? או שואלת הגמרא, מעיקור מה יסבר? לעשות מה יסבר? לא, בהתחלה הוא בא לטובתם, ואחר כך הוא אמר, חבל שעשיתי את זה. אומרת הגמרא, מעיקור הסבר, משכה לא תתעלם, קרובי משפחה שלי, צריכים לעזור להם. אז בוא נמצא דרך שהיא תוכל להתרפות לבד ולפתור את הבית, לא להטיל אותה בתור מהמסע למשפחה. כנראה שהוא הבין שיש שם הכסף. אומרת, בסוף סבר, אדם חשוב שאני. הכוונה, כשאנחנו נגבי אדם חשוב, אז הוא צריך לדעת, להתחיל להיזהר, לא להתחיל לעשות, לעזור לאנשים, לעשות קומבינות. אמרת המשנה, לא כתב לה בנין דחין דאבן לחם עיני, אינו נרתון כסף כתובתך יתר על חלקיון דים אחרון, חייב שהוא תנאי בדין. אנחנו ממשיכים הלאה במשניות, שכל תנאי בדין שלא כתוב בכתובה, הוא חייב הזה כאילו זה כתוב בכתובה. אז אם הוא לא כתוב שבנין דחין דאבן לחם עיני, הכוונה, הבנים זכרים שיהיה לך ממני, ואני אשים לבנים זכרים ולא בנות נקבות, אז הם ירשו את כסף כתובתך, אז זה נחשב שזה כאילו זה כתוב, כי זה בעצם תנאי בדין. יתר על חלקון דאחרון, והכוונה היא כזאת, כבר למדנו את זה בשיעורים הקודמים, שאם בן אדם יש לו שתי נשים, ולאישה אחת יש לה כתובה ונידוניה שהיא קיבלה מהאבא שלה $1,000,000, ואישה שנייה יש לה $100,000, אז אחרי ששתי הנשים האלה מתות והוא יורש אותם, עכשיו כשהוא מת מדאורייתא, כל הילדים של האישה הזאת והאישה הזאת מתחיקים בשווה. אבל התנאי בדין שנאמר בכתובה כאן, שנראה לכמה למה אנחנו עושים את זה, אז אומרים ככה, מה שמגיע לכתובה של האישה הזאת, הילדים האלה מקבלים, מה שמגיע לכתובה של האישה הזאת, הילדים האלה מקבלים, עם רב, עם מעט. ולמה? כדי שאבא שלה ייתן הדין כמו שנראה לכמה. אומרת הגמרא, יש עוד תנאי בית דין, שאם לא כתוב בשטר, אז עדיין זה נחשב. בנן נוקבן דיאבן לחם עיני, יהבן יתבין בביתי ומתזנן מחסה תלקחון לגוברין. אם לא היה כתוב, הנקבות שיהיה לך ממני, אז הם יישארו בבית שלי עד שיתלקחו לגברים, עד שיזנסו, חייב, שהוא תנאי בית דין. עכשיו, עוד תנאי בית דין, שאם לא כתוב בכל אופן הוא חייב, את תהיה יתבה בביתי ומתזנה מחסה כל ימי מגר על מנותייך בביתי, חייב שהוא תנאי בית דין. זאת אומרת, שהוא אומר שאת תישבה בביתי כל זמן משך על מנותך, כל מה שתהיה בבית שלי. אם הוא לא כתב את זה, זה כאילו זה נכתב, זה תנאי בית דין. אומרת הגמרא, ככה אנשי ירושלים כותבים. הם היו, ואנשי גליל היו כותבים כאשר ירושלים. שמה? שמה שכתוב, עד שתנסה או שתתווה את הכתובה שלה. אבל אנשי יהודה היו כותבים, עד שירצו הירושים ליתן לכתובתך. ליתן לכתובתך. לפי כך, אם רצו הירושים ונותנים לכתובתה, ופותרים אותם. זאת אומרת שבזה אנחנו אמרנו, שאנשי יהודה היו אומרים יותר מזה. זה לא שתשבי בביתי ותהי נזונת עד שאת תחליטי להינשא או לקחת כתובתך, אלא עד שהירושים שלי יחליטו מתי שלתת את הכתובה ולשלח אותך. זאת אומרת, לפי בני הגליל ובני ירושלים, אז הם, אם אומרים להתחיל את הכתובה שלך ותעזבי אותנו, הם לא יכולים, עד שהיא מחליטה, אבל לפי בני יהודה, לא, הם יכולים להגיד, תקחי את הכתובה שלך ותעזבי אותנו נפשנו. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה התקינו כתובת בנין דחין? אומר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בר יוחאי, למה התקינו כתובת בנין דחין? אומרת הגמרא, כדי שיקפוץ אדם ויכתוב לביתו כבנו. זאת אומרת, שבן אדם יכתוב גם כן לביתו, כי לביתו כבנו. והכוונה היא כזאת, שייתן לבת שלו נידוניה יפה. למה? שאם היא תמות, שהוא יודע שהילדים שלה ירשו את הכתובה ואת הנידוניה שלה, אז הוא ייתן לה בשמחה, כי זה יישאר במשפחה שלו. אבל אם הוא יודע שהילדים של האישה האחרת יקבלו את זה, אז הוא לא ייתן לה כזאת נידוניה גדולה. שואלת הגמרא, ומי יקמיד דרך בנה אמר ברא לראות ברתה לא תירות, ואתו רבנן ומתקנה דתירות ברתה. סליחה, מה רבנן אומרים? התורה אומרת שהבן יירש. ומה הבן אדם הזה? הוא הולך נותן נידוניה גדולה לבת. ואז מה יוצא? שיש פחות ירושה לבת. למה? איך עובד דבר כזה? אומרת הגמרא, הנה מדאורייתא, גם זה מדאורייתא, שבן אדם צריך לתת נידוניה, זה לא איזה המצאה של חכמים. לדכתיב כתוב ככה, קחו נשים והולידו בנים ובנות, וקחו לבניכם נשים ואת בנותיכם תנו
לאנשים. דבר ראשון אנחנו אומרים כאן, תיקחו לבנים שלכם נשים, ואת הבנות שלכם תיתנו לאנשים. ואז זה אומרת הגמרא, מי שלי בבנים בידי קיימת? הרי הבן שלי אני בידי לקחת את האישה, למה? כי דרך של גבר לחזר אחרי אשתו, לכן האבא מחזר אחרי אישה לבן שלו. אומרת הגמרא, אלא בן אתם מקיימין בידי, וכי זה בידיים שלו, הרי אין דרך האישה לחזר אחרי הבעל, ועכשיו האבא ינסה לקחת בעל, אין דבר כזה, זה מה שלא טוב בזמן שלנו שעושים את זה גם כן. אומרת הגמרא, הקמה שמלן, דלן דניל בשה וניחסה, וניטב למידי כי יחד תקפצו עליה, ואתו ונסבלו, הכוונה היא כזאת, אנחנו לומדים מכאן, שבאמת הוא לא יכול לקחת גבר, לבת שלו. אבל מה הוא עושה? הוא גורם לפתות. איך הוא מפתה אותה? הוא אומר, אני נותן לה דירה, נותן לה מכונית, ונותן לה ויזה חופשי. אז זה גורם שאנשים יקפצו עליה. אומרת הגמרא, ועד כמה? עד כמה שבן אדם ייתן לה נידוניה? אומרת הגמרא, אבא ורב אדם עד לאיסור נכס. אומרת הגמרא, אבא ורב אומרים, עד איסור נכסים. שואלת הגמרא, ואם דאב לראות, דבעל לא לראות. הרי מה זה כתובת בנין דחין? זה בעצם ככה, הכתובה מורכבת ממנה 200, תוספת כתובה, והנידוניה שהאבא שם שם. בסדר? אז רגע, למה אנחנו עושים כתובת בנין דחין? כדי שהאבא ייתן נידוניה גדולה, שהוא ידע שזה ילך הלאה לילדים של הבת שלו. אז בסדר? אז אולי נגיד בחלק של הכתובה שמגיע מחמת האבא, את זה הילדים ירשו בתור כתובת בנין דחין. אבל בחלק שמגיע מחמת הבעל, המנה 200 והתוסף כתובה, את זה כל הילדים ירשו בשווה, את הילדים ששתי אנשים ירשו בשווה. אומרת הגמרא, אם כן אב נמי מימנה ולא כתב. אם האבא יודע שאת הכתובה מחלקים רק את החלק שלו ולא את החלק שלו, אז הוא אומר, מה, אני אפרע רק לתת משלי? יאללה, לא רוצה לכתוב לתת נדוניה. אומרת הגמרא, ואם איך זה כתב אב לכתוב בעל, ואיך זה לא כתב אב לא כתב בעל. אם האבא נתן לנדוניה מה טוב או מה נעים, אבל אם האבא לא נתן לנדוניה, אז לא יהיה כתובת בנין דחין, ואפילו מנה 200 ותוסף כתובה, לא ילך לבנים שלה. אומרת הגמרא, לא פלוג רבנן, רבנן לא חייקו בדבר הזה. שואלת הגמרא, בת בין הבנים נמי תירות. אז למה ככה? הרי מה זה כתובת בנין דחין? שרק הבנים שיש לה, אבל הבנות שיש לה לא יורשות. למה שגם נחלק את זה? כי הרי הסבא רוצה לתת לנידוניה גם לנכדים, גם לנכדות שלו. אומרת הגמרא, כי נחלה שביאו רבנן. רבנן עשו את זה כמו נחלה, וכמו שנחלה, כשיש בנים, אז הבן מקבל ולא הבת, אותו דבר גם כן, כן. שואלת הגמרא, בת בין הבנות תתירות, הכוונה היא קראת אם ככה, אז בוא נגיד דבר כזה, מה קורה אם לאבא הזה, הכוונה יש לו רק בנות, גם מהאישה הראשונה וגם מהאישה השנייה, בסדר, אז עכשיו, אם היה לאישה הזאת בנות ולאישה הזאת בנים, אז הם יקבלו כתובת בנין דחין, וכל מה שיש לאישה הזאת, הכתובה לבנין דחין, מתחלק לכולם, מקובל עליי, כי עשו את זה כמו נחלה. אבל מה קורה אם לשתי אנשים יש רק בנות? אז נעשה כתובה בנין דחין לאישה הזאת ולאישה הזאת. אומרת הגמרא, לא פלוג רבנן, רבנן לא חילקו, מכיוון שזה עדיין בגדר נחלה. שואלת הגמרא, ותגבי ממטלטלה, למה אנחנו לא גובים ממטלטלים? אנחנו יודעים שכתובת בנין דחין זה רק ממקרקעים ולא ממטלטלים. אומרת הגמרא, ככתוב ישב ברבנן, מכיוון שכתוב ישב ברבנן, ומכיוון שלגבי כתובה רק גובים מקרקעות ולא ממטלטלים, לכן כאן גם אי אפשר. מסביר הזה התוספות, והשתה שתקנו הגאונים שכתובה גובה ממטלטלים, כתובת בנין דחין נמי גם ממטלטלים, כתובה ישב ברבנן. אומרת הגמרא, לא פלוג רבנן, ודגמה מטלתי על כתובה שווה רבנן. אומרת הגמרא, תיטרוף ממשבדה. אומרת הגמרא, ולמה היא לא תיטרוף גם ממשובדים? הכוונה ממשהו מחר. אומרת הגמרא, ירטון תנן, זה כמו ירושה, וירושה לא טרופים ממשובדים. ואם אף על גב דליקה מותר דינר, אומרת הגמרא ככה, הרי אנחנו יודעים, ונלמד את זה לכמן, שמתי יש כתובת בנין דחין? לדוגמה, יש לו, האישה הזאת נתנה 100,000 דולר, האישה הזאת נתנה $1,000,000. אז מסתבר, שאחרי שהוא ימות, אז לוקחים את הכתובות של שתי אנשים, לזאת נותנים את ה-100,000 דולר, לילדים של זאת נותנים, מחלקים את ה-100,000 דולר, לילדים של זאת מחלקים את ה-1,000,000 דולר. אבל זה בתנאי שיש חוץ מזה עוד דינר אחד שיוכלו לחלק את זה, לתת את זה ירושה בין כולם. אבל אם אין, יש בדיוק 1,100,000 דולר, ואין עוד דינר אחד, אז כולם מתחלקים בשווה. למה אתה צריך שיהיה דינר?
את הגמרא, מקום דקמיאקה נחלה דאורייתא לא תקנו רבנן. אבל אם תקנו, כל עוד שאתה לא עוקר את הנחלה דאורייתא, רק אז אנחנו אומרים, אז יש נחלה דאורייתא את הדינר, אפשר לחלק לכולם? אין בעיה. אבל אם אין לך דינר לחלק לכולם, אז לא עושים כתובת בנדחין. כי הירושה דאורייתא יותר חשובה, יותר חשובה מהכל. אומרת הגמרא, עכשיו ראינו בהלכה לגבי ספיחים. שדה שהיא בבעלות נוכרי, כל גידולים הגדלים בה בשנה השביעית אינם אסורים בסוס ספיחים. הטעם לכך הוא שהרי סיבת הגזרה שגזרו חמים על סוס ספיחים הוא מפני עוברי עבירה שלא יזרו שדותיהם באיסור. וכיוון שאין הנוכרי מצווה על שביעית לא שייך בסבירת הגזרה ולא גזרו עליו. אולם אם נתן הנוכרי רשות לישראל לזרוע בשדהו ולקח את היבול לעצמו וישראל זרה את השאר את השדה באיסור, הגידולים אסורים באיסור ספיחים. זאת אומרת ככה, מה אנחנו אמרנו, מה אנחנו, על מה אנחנו מדברים? מה זה ספיחים? ספיחים זה, הכוונה היא שדבר שגדלו לבד בשדה של ישראל, אנחנו אומרים שאוסרים את זה, שמה הישראל יגדל את זה בצד, ואז הוא יגיד, זה גדל לי לבד. אבל בשדה של הגוי אין דבר כזה. אבל אם הגוי נתן רשות ליהודי, כנראה שהוא קנה לו גם כן קרקע. ועכשיו אותו דבר גם כן עם שדה של נוכרי שעזבה נוכרי והלך לו וכל הרוצה יכול לזורע עד שבעלה ישוב למקומו, הספיחים כל אלה שגדלו זה אסור באליהם, וכל שכן עם הישראל שזרה בזה. למה? שאין הבעלות של הנוכרי בשדה גורמת יותר ספיחים, אלא כלשהו ביד הנוכרי והנוכרי זורע, כל הגדולים אין בזה גדר שמיטה, אבל באופן שיד ישראל על השדה הזאת וביד החשוד לזורעה ולזכות בפירות, לא יצא השדה הזו מכל גזרת ספיחים. אבל מה זה עוצר בייזדין? עוצר בייזדין בעצם השדה של הגוי והיהודים הם פועלים. זה מה שעוצר בייזדין. אבל אם הגוי נותן לך רשות לעבוד בשדה שלו, זה ודאי שעשו. תורה וקטנית הקובע בהם לעניין עשו ספיחים הוא שליש גידולם. על כן, תבוא חמשת מיני דגה מקטני גון שאוית אפונה וגרני חמניות שהתחילו לתמח בשנה השישית והגיעו לשליש גידולם רק בשנה השביעית שקודם כניסת שנת השמיטה, עדיין לא צמחו שליש גידולם, הרי הם אסורים בסור ספיחים. זאת אומרת, הכוונה, אם בשנה השישית הם לא גדלו שליש גידולם, בשנה השביעית זה אסור. אולם כאשר התבואה וקטני צמחו שליש גידולם קודם השנה השביעית, אף על פי שהמשיכו לגדול בשנה השביעית, אין נוהג בהם סור ספיחים ואין בהם קדושת שביעית. ירקות שצמחו בשנה השישית אף שהוסיפו לצמוח בשנה השביעית ונקודו בשביעית, אין נוהג בהם איסור ספיחים. אכן קדושת שביעית נוהגת בהם, מכיוון שירקות זה בתר לכיתה. שעניין קדושת שביעית בירקות קובע הזמן לכיתה כפי שיתבר לאל, אבל אין להם דין של ספיחים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.